בואו נסתכל ביחד על שאלה מספר 3. בכיתה X תלמידים, חצי מהתלמידים בכיתה הם בנים, שני שליש מהתלמידים בכיתה, בנים או בנות, הם דוברי סינית. מה לכל הפחות מספר הבנים דוברי הסינית בכיתה? אוקיי, דבר ראשון שלנו פה שאלה בחפיפה. למה חפיפה? כי שאלו אותנו מהו לכל הפחות, בעצם כמה מינימום, כמה הכי פחות תלמידים, שהם גם בנים והם גם דוברי סינית. בעצם, מה הכי מעט תלמידים יכולים להיות לי שהם גם בנים וגם דוברי סינית? תמצאו בעצם מה החפיפה המינימלית בין מספר הבנים לבין מספר דוברי הסינית. דבר שאנחנו צריכים למצוא, מה הקבוצות שלנו? קבוצה ראשונה שלנו זה קבוצת הבנים. אז בואו נראה. אני יודע שמבחינת בנים, אומרים שחצי מהתלמידים בכיתה הם בנים. אז חצי מהתלמידים בכיתה זה בעצם כמות התלמידים שזה x חלקי 2. בנוסף, חוץ מבנים אני צריך למצוא את דוברי הסינית. מה אומרים לי? שני שליש מהתלמידים בכיתה, בנים או בנות, הם דוברי סינית. אוקיי, זה אומר שאנשים שמדברים סינית הם בעצם שני שליש מתוך כל התלמידים בכיתה. עכשיו שאני יודע את שתי הקבוצות שלי, אז הנוסחה לחישוב של חפיפה מינימלית זה סכום הקבוצות פחות השלם. זה בעצם x חלקי 2, שזה קבוצה של הבנים, ועוד הקבוצה של דוברי הסינית, פחות השלם שלנו, שזה כל התלמידים בכיתה, שזה x. זה ייתן לי את החפיפה המינימלית, שזה בעצם הלכל הפחות שלנו. אז איך נמצא עכשיו את החפיפה המינימלית? צריך לעשות מכנה משותף. מכנה משותף שלנו ל-2 ו-3 זה 6. את כל זה נכפיל ב-3, את כל זה נכפיל ב-2, ואת ה-x נכפיל ב-6. אנחנו נקבל ש-3x חלקי 6, ועוד 4x חלקי 6, פחות 6x חלקי 6, זה ייתן לנו את החישוב שאנחנו רוצים. נחבר את כל המונים שלנו, כי כל המכנה אותו דבר, נקבל x חלקי 6, ששם אותנו על תשובה מספר 3.